בית חנה הוקם עוד רגע, הם לאו לו 67 שנים, לזכרה של חנה סנש. כשהוא נבנה היה ארמון. היום הוא קטן, ישן, דולף, סדוק, מצב בלתי אפשרי. אנחנו כבר יותר משלוש שנים מאז שגייסנו את הכסף לשיפוץ הבית. חצי מהסכום שדות ים נתנה, חצי מהסכום פרויקט שיקום אתרי מורשת של משרד ראש הממשלה, הכל בעזרת המועצה לשימור אתרי מורשת, ואנחנו כמעט ארבע שנים מסתובבים סביב הנושאים של חתימה על חוזים והשגת אישורים ותאום ציפיות וכו'. סוף סוף הגיע רגע השיפוץ. לפי התוכנית אמורים להתחיל את השיפוץ כאן בינואר 2017. לקראת השיפוץ אנחנו מעבירים מכאן את כל, מוציאים את כל תכולת הבית, בעיקר מעבירים את הספרייה ואת הארכיון שהם לא יחזרו לכאן. לאחר השדרוג, השיפוץ, תהיה פה תערוכה גדולה, יהיה פה אודיטוריום ל-100 איש, שירותים, מגרש חנייה ראוי, מרכז הנצחה ראוי. לשמחתי, בישיבת מזכירות, כאשר דיברנו על העניין, הבהרנו את המצוקה, נולד הרעיון להעביר את הספרייה והארכיון למקום שהיה הכל בו הישן, מתחת לחדר האוכל, באופן זמני. פרסמנו כבר מזמן למדריכי טיולים, התקשרתי עם ספריות שונות, עם עיריות שונות שיבואו לקחת את ספרי העיון. באו, לקחו קצת, לא מספיק לטעמי. עדיין יש איתנו הרבה מאוד ספרים שאנחנו מאוד רוצים למסור אותם לכל מי שירצה לקחת, כי אנחנו לא יכולים להעביר אותם לספרייה החדשה. עבדו איתי תמיר טל, רועי סלע, ובהתנדבות ככה הגיעו חברות טובות לעזור, שרה לפוזיילוב, רינה בן צבי, אורית גני. אני מאוד מאוד מקווה שהשיפוץ יסתיים במהרה, ובשבעה בנובמבר 2017, בעוד קצת פחות משנה, נוכל לחנוך את המקום החדש. לאה תמשיך לנהל את הספרייה. אני אמשיך להיות אחראית על הארכיון. אנחנו הולכים למחשבת ארכיון חנה, תקוותי בהמשך גם את ארכיון הקיבוץ, אבל לכך עוד יש זמן. אולי מילה אחרונה, צריך להזכיר פה את מרים ואת מטילדה, ששנים החזיקו את הספרייה, אספו ספר לספר, בעיקר מרים שהקימה למעשה את ספריית העיון. היו פה אוצרות בלתי רגילים, בלתי רגילים. אנשים שבאו ולקחו ספרים וראו מה היה פה, מלאי התפעלות של קיבוץ כזה, יש ספרייה כל כך עשירה וכל כך מרשימה. לצערנו אין לנו מקום, אין דורש היום לספרים האלה מקרב חברי הקיבוץ, ולכן בישיבה המשותפת החלטנו להיפרד מספריית העיון. אז באמת כדאי לזכור בימים אלו את מרים ואת מטילדה, הספרניות הוותיקות.